Сменяет Ави Твито с композицией «Лейштахрер». У этого исполнителя непростой жизненный путь, но он молод, и, похоже, его мелодраматический шансон весьма востребован, то есть дебютный альбом обещает стать популярным. Ави Твито. התחושה להתנדנד בין התהום לפסגה עמוקה ההרגשה להשתחרר מהגיהנום אל התקווה עד עצם עד קצה קצהו של הגבול כי מי בכלל רוצה להישאר כבול אולי בעצם נתפלל ונבקש ענני מבוא להשתחרר, להשתחרר מכבלים ומוסכמות להשתחרר, להשתחרר מפחדים ומועקות ולצעות קדימה אל האור להיות את החופש להרגיש את האוויר ואת היובש הפוצע להתיר לא להתייאש ולהתיר עד עצם עד זה קצהו של הגבור כי מי בכלל רוצה להישאר כבור אולי בעצם נתפלל ונבקש עננים בגבור להשתחרר, להשתחרר מכבלים ומוסכמות להשתחרר, להשתחרר מפחדים ומועקות ולצעוק כבול בזיכרונות או בשכחה כבול בין המחילה למריבה הנופלת עלינו לעתים ומנפצת אותנו לרסיסים כבול בשתיקות או בצעקה כבול בין החיים לאדמה השולטת בינינו לפעמים ושורפת אותנו מבפנים להשתחרר, להשתחרר מכבלים ומוסכמות להשתחרר, להשתחרר מפחדים ומועקות ולצעוק Это был Ави Твито, а сейчас Адам Исраэль.